דבק בעקביו, נשמה פסוחה שאין עליה עדות, שתיקתי נטולת ערפל, שומע בעירים ואין נראה באופק דבר, יחורבן הווייתי, רצפה שטוחה ללא סוף, נקודות נקודות במרחק שווה ביניהם, ספירת מרצפות בכפולות של שמונה, ארבע רגליים של שולחן לא זז ממקומו, היא עצם התקועה בחיבור השפה אל הגוף, היא אלמותך, אין לדעת, אין לסיבה, היא פתע נמשך נצח, נפילה אינסופית במדרגות, פוצעת, היא כלולית אפר הזיכרונות קדים של תשוקה שנגוזה, היא אי אמונתך בלילות, היא שינה אחת של נצח, היא לא תזוז מפי הבאר, היא אי האפשרות לדעת, היא טיפשות, היא דיוק הכאב, היא עוני, היא ילד המחפש צעצוע שמזמן נזרק לפח, היא אי שירה במעגלים כוזבים, היא ספר הפתוח תמיד על אותו עמוד. השיר האחרון שאני אקריא, זה שיר על האי-תארנות של היידיש. אל תצחקו את היידיש שלי לפני שהפסיקה לנשון, אל תתארו אותה אחרי, היא בת מאות שנים, לא, לא מוסדות אקדמיים, גם לא שלום עליכם, היא ציטוטי ציטוטי עתיקים דיומין ולילות הזיה מרחוק שיוצאות ממני ואינני מבינה, שיוצאות ממני מבלי שאדע. אין לה דם והיא לא שארית, זו ירושתי מן החלומות, זו כפרתי על ידיי, זו דקירתי. זאת היידיש ניתנה לי כצדקה, ואני שלא זכיתי באור מן ההפקר, אלך וכנס לחיים טובים, ארוכים ולשלום. תודה רבה. שוב תודה לי, תודה.